היום אני רוצה לעשות אתכם סרטון ואני לא כזה מכיר אותו, אז אני רוצה לפתח אותו איתכם. מה זה אחרת? איך ידעתי? עושים עם ביטוח נסיעות של ביטוח ישיר, הכולל איך פרציות. אוקיי. לא? עושים עם ביטוח נסיעות של ביטוח... זה אני יודע מה אני... זה הזה עם האוזניות והכובד. חד משמעית. איך ידעתי? לא! תשים עם ביטוח נסיעות של ביטוח... יש! תשים עם ביטוח נסיעות של ביטוח ישיר... כולם שאני משכיבי לי נום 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 ורק נום. תשים עם ביטוח נסיעות של... לא, זה היה הוא. טוב חברים, ביי, סגרתי את הסרטון.